שומר מצווה לא ידע דבר רע. לדעת רבותיי מה זה כוח של מצווה אחת. אני כבר לא מדבר על שתיים ושלוש, מצווה אחת ולו הקטנה ביותר. אדם ששומר מצווה לא ידע דבר רע. אדם שמתאמץ בשביל מצווה, שומר עליה כבבת עינו, ועושה הכל, את כל מה שהוא יכול כדי לעשות את המצווה כמו שצריך, רבותיי, האדם הזה שמור ומוגן. שמור ומוגן. מצווה הגונה מגנה ועצו למצלה. מגנה ומצלה. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם כאן בשבוע שעבר את הסיפור על הבחור בשם איתי בקיבוץ בערי. סיפרתי או לא סיפרתי? סיפרתי. אתם ראיתם שם בסיפור הזה איך הבחור הזה נמצא בבית ומתחבא בתוך ממד, ומחבלים מנסים לפתוח את הדלת, ויש להם כוח אימים, והוא בתוך החדר ממד עם אשתו ועם שתי התאומים שלו בגיל שנתיים וחצי, ויש להם כוח של סוס, ולא אחד, אחד ניסה לא הצליח, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, שתיים, שלוש, והם לא מצליחים לפתוח את הדלת. הוא אומר, לא מבין מאיפה קיבלתי את הכוחות הללו. עד שהם מתייאשים, הם מנסים לשבור את הדלת ולא מצליחים, ואז הם הולכים ושורפים את הבית, והוא מחליט שהוא משגיר את עצמו ליד המחבלים, כי יכול להיות כנראה שהם ירחמו עליו שהם ראו שיש לו ילדים קטנים. נאיביות. אבל כשהוא ניסה לפתוח את הדלת, הדלת ננעלה בצורה כזו שאפשר לפתוח אותה. השם סגר אותו בפנים, כי ידע שאם הוא יפתח הוא ימות. ואז הוא פותח, אז מה הם עשו? הם הדליקו שם אש וניסו שהם יחנקו מהאשן. אז הוא אמר, נסגיר את עצמנו, אבל הדלת לא יפתחה, אז הוא פתח את החלון בזהירות, והוא ראה שהשטח פתוח, אין אף אחד. הוא השחיל את אשתו מהחלון, נתן לה ילד אחד, נתן לה את השני, ירד מהחלון, ואיפה הם סתתרו? מאחורי עץ דקל לנשיא. אתם מבינים כמה בדיחה זה? הוא שם על הפנים שלו ענף של דקל, והיא שמה ענף של דקל עליה ועל הילדים. אתם יודעים איך נראים מאחורי ענף של דקל שהוא כולו פרום? 40 סנטימטר מהם עוברים מחבלים במשך 4 שעות ואף אחד לא רואה אותם. בפעם השנייה כשהבית נדלק והגיע אש אליהם, הם ברחו ונכנסו והתקברו בתוך גזם של העצים, שכבו בפנים שעות עד שהצבא והציל אותם. צבא הגיע והציל אותם. שהוא סיפר, בכוונה אני חוזר על פרטי הדברים, שהוא סיפר אחר כך איך שהוא ניצל, אז שואל אותו המראיין הרב משה בן לול, אומר לו, תגיד לי, מה זה? מה עשית? מה עשית השנה משהו מיוחד? עשית איזה מצווה? הוא גר בקיבוץ בערי, הוא אומר שם אין כיפור, אין שבת, אין כלום. הוא אומר, לא יודע מה קרה לי, אבל השנה אני החלטתי שהילדים שלא יכל להיות שהם יגדלו כמו גויים ולא ידעו מה זה יהדות. החלטתי שהילדים שלי צריכים לראות מה זה סוכה. ובניתי סוכה, אבל חשבתי לעצמי, אם אני אקנה סוכה שהיא עשויה מברזל, זה לא, אתה עושה צחוק, אני רוצה לעשות בידיים שלי. ואז הוא חתך עצים ועשה מהם עמודים. הוא בנה את הסוכה, כל עבודת יד, והלך וחתך עצים של דקל ונשרט ונדקר, אבל הוא עשה את הכל לכבוד השם. והוא עשה סוכה, הוא שאל אותו, צחקו עליך בקיבוץ? הוא אומר לו, מלא. הוא אומר, אתה השתגעת לגמרי. כאילו הוא עשה איזה, אם אתה תשים עץ שוח, זה בסדר, אבל סוכה זה בעיה. אבל הוא עשה סוכה. הוא אמר, עשיתי קידוש בשוכה. אני לא התפלטתי שהם לא שמו לב לעצמם. אני ישר קלטתי. מי הציל אותם? עצים. שמתם להם, תחבו מאחרי עצים בפעם הראשונה, גם פעם השנייה. מי הציל אותם? מצוות סוכה, שהיא להתכסות בצל הענפים. רבותיי, זה מטורף. מי שלא רואה את זה, הוא לא עוור, הוא אבו עוור. הלו, תסתכל מה שקורה כאן.